יצא עכשיו הספר הזה, ברוך השם, באמת להודות לקדוש ברוך הוא הספר הזה, שקוראים לו החיזוק הימי. גם אלה ששומעים אותי פה, גם שומעים אותנו דרך האינטרנט, דרך האתרים. חברים יקרים, תבואו את הברכה הזאת אליכם הביתה. זה, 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 זה דבר שלא היה מעולם. זה באמת דבר חדשני ביותר. חיזוק יומי. אתה יודע, זה המכסה היומית שלך. עמוד! קורא אותו, שאתה בח של מולד. אתה הולך ליום שלך. אחד השיעורים אומרים לי, הרב, אני בא ביום שני לשיעור, אני בא ביום שלישי לשיעור, אני בא חמישי לשיעור, אני בא שבת לשיעור, אז זה נותן לי דלק לכל השבוע. פה אתה מקבל דלק יומי. דלק יומי. עמוד, קורא, וואו! יאללה, לעמוד הבא. מי זה הפטי, רבותיי, שיש לו כזה דבר להשיג בסכום של בדיחה 50 שקל לספר? הוא עכשיו במבצע של ההשקה, 5 ספרים ב-200. מי זה ואיזה הוא, רבותיי, שלא יביא את הברכה הזאת אליו הביתה? שילמד בו, שילמד עם אשתו בספר הזה, שיעשו תורנות, הוא ילמד, אשתו תלמד, הילדים ילמדו, יודעים בבית, זהו. ספר הזה כמו חוק לישראל. כמו חוק לישראל, אנשים לומדים אותו יום יום. הנה, אתם רואים? החיזוק היומי, זה נפלא. אף אחד לא שם לב מה כתוב פה מאחורה. כאן, נכביאו לכם משהו. מה כתוב פה? חזק במוסר, אל תרף נצרע כי יחייך. יש לזה הרבה הסברים, נצרע כי יחייך. תשמור עליה, זה החיים שלך. אלה שאומרים, נצרע כי יחייך כמו נצרע של רימון. הייתם אחד שהוציא את הנצרע? חכה שנייה, חכה, נו, תן לשתות קפה. מה? כשהוציא את הנצרע, אתה מבין עכשיו, יש... אם תחכה קצת, הלך עליך. חיכית קצת עם המוסר שלך, דע לך, אתה בסכנה. אין סכנה גדולה יותר מאחד שלומד מוסר ביום. רבותיי, ופה לא ביקשו ממך עכשיו ללכת ולפתוח ספר, ווואלה, פרק שלם, ואתה תעצור באמצע, ואין לך... לא יודע, אף אחד כך עצרתי, ואין לי כוח לזה, זה מסורבן. רבותיי, תסתכלו, תסתכלו איזה יופי. א' בתשרי, הנה א' בתשרי, ב' בתשרי, ג' תראו כמה קצר, טק! אני חושב, לא יודע, אני יכול לוקח דקה אפילו. דקה וחצי, קראת? לא סתם לקרוא איזה כמו קריאה. תבין מה שאתה אומר, תתבונן בדברים, ותלך איתם לעבודה. עוד אחד, ועוד אחד, עוד אחד. רבותיי, בשנה, תראו איזה דבר, סיימת ספר. עם מלא מאמרים, עם מלא חיזוקים, עם מלא דברים, עם מלא התובנות של תורה, של יראת שמיים, נגד גזל, נגד כל דבר רע, נגד כעסים, נגד כל דבר רע. רבותיי, אין משהו שלא דובר בספר הזה. ולכן רבותיי, מי שרוצה להזמין את הספר הזה דרך האתרים שרואים אותנו עכשיו, ולהגיד גם לחברים שלהם, ולזכות את הרבים, וכל אחד ייקח לעצמו, יגיד, אני לוקח עכשיו בעשרת ימי תשובה חיזוק גדול לעצמי, כבוד השם, אני קונה 5 ספרים ב-200 שקל, אני מתקשר לישיבה, ל-03-909-1313, אני חוזר 03-909-1313, אני מזמין 5 ספרים, ואני דואג להפיץ אותם, אחד לי, ואני אמכור אפילו, עליי, חופשי, תמכור עוד 4 ספרים לחבר שלך, אתה רוצה לזכות אותם מחינה, תזכה אותם, אבל תעשה איתם תנאי, תשמע לי, נותן לך ספר מתנה בתנאי, שאתה מבטיח לי שאתה לומד בו כל יום. זה רבותיי מעלה גדולה, וזה זכות גדולה ליום הדין.